לך את המכתב משנחאי בסין האדומה. אתה זוכר אחרי ההזעקה הראשונה, טסנו ניצה, אני והילד, לאן שהיו כרטיסים? אז זהו, הגענו לשנחאי. מה קורה בארץ, תגיד? אנחנו רואים אתכם בטלוויזיה ולא מאמינים. המצב הולך ומחמיר ואתם ממשיכים כאילו כלום. זה הרי ייגמר באסון. ראינו בטלוויזיה, כן. גם בסין יש סין אין אין. דש לכולם ולהתראות. אתם זוכרים לפני שנה הייתה פה מלחמה קטנה. Don't worry, be happy. אז אבא שלי היה אומר, הטיל ייפול על מישהו אחר. Don't worry, אבא אומר, אל תהיה אידיוט, בחצר יש פטריות. Don't worry, my son, be happy. הפטריות שומר על המדינה, אז למה הוא הרס לי את השכונה? Don't worry, my son, happy. שלום אבא, התנאים כאן בסין דווקא טובים, יש לנו 14 זוגות אופניים וריקש על הילד. הבן בצלל אלוף בית ספר בריצת אורז. אופרה חזה הופיע באצטדיון בפקינג, היה מפוצץ. 14 מיליון סינים שרים ביחד הנפלאה. זה עושה משהו אפילו אם אתה לא ציוני. דש חם לאמא ותחזיקו מעמד. אז אבא אמר לי, תרד קצת לגינה, כי אמא ואני בחדר השינה. Don't worry, be happy. פתאום היה פיצוץ אדיר, אבא ואמא דבוקים על הקיר. Don't worry, be happy. מאז עברו הרבה שנים וכבר גדלו הילדים. Don't worry, my son, be happy. ואבא אומר שאין לו אטום, אז למה יש חושך באמצע היום? Don't worry, שלום אבא, שוב מתוח בארץ. אני מקווה שהפעם המסכות יעבדו. מפה אתם נראים כמו ימי פומפי האחרונים, אבל אתם אדישים. הכל כרגיל, החגים נגמרו, הסתיו הגיע, מוני עוד עושה זהו זה, רק המוות יפריד ביניהם. טוב אבא, אני חייב לרוץ, האגרולים על האש. אז להתראות, לדש, וצ'או, וביי, וזהו. אתם איתנו.
רצו לנו לומר דבר קטן, ערב טוב קהל נכבד. אני קם בעברית בבוקר ושותה בעברית קפה, משלם בעברית ביוקר על כל דבר שאני קונה. בשפתו של דוד המלך אני חי ומשמיע קול, וקורא סיפורים לילד, כן, תמיד מימין לשמאל. בעברית יש מילים בשפע להגיד את הכל כמעט, יש בתקע ויש גם שקע, אך אין מילה בעברית לטקט. מתרגש בעברית מפרח ונושא בעברית תפילה, אלוהינו. מתרגש בעברית בן רגע ומרביץ בעברית קללה. אני חושב ואני כותב בעברית בן קושי, ואוהב ואהוב אותך בעברית בלעדית. זו שפה נהדרת, לא תהיה לי אחרת, אך בלילה בלילה אני חולם עוד בספרדית. אני חושב ואני כותב בעברית בלי קושי, ואוהב לאהוב אותך בעברית בלעדי. זו שפה נהדרת, לא תהיה לי אחרת, אך בלילה בלילה אני חולם עוד בספרדי. אמונים בעברית שומר, אני שומר לה, וסוגר בעברית דריסי, אני סוגר לה, לילה טוב בעברית אומר לה, אני אומר לה, סופר בעברית כבסי, שונא לסבור את הכסי, העברית משתנת בלי הרד, ואז סוכות במוחות הברית, אני חי בשפה דוהרת, ועמוד כנראה בעברית. ואני כותב בעברית בלי קושי, ואוהב לאהוב אותך בעברית בלעדי. זאת שפה נהדרת, לא תהיה לי אחרת, אך בלילה בלילה אני חולם עוד בספרדי. אני חושב ואני כותב בעברית בלי קושי, ואוהב לאהוב אותך בעברית בלעדי. זאת שפה נהדרת, לא תהיה לי אחרת, אך בלילה בלילה אני חולם עוד בספרדי. טוב קהל יד, strappare una tenda sotto l'acqua. Afgada, Vascati, Cala Casa, Fasca Reche. Ani Josepa, ni Cote, baby, Picoshi. Me oheb lehov otach, baby, Piladi. Zos Zafane, Hedere, no tie li acheret. Ach, balayla, balayla, ani cholem ot bisfaradi. Ani Josepa, ni Cote, baby, Picoshi. ואוהב לאהוב אותך בעברית בלעדי. זו שפה נהדרת, לא תהיה לי אחרת, אך בלילה בלילה אני חולם בספרדי. יש מקום אחרי הים, נה נה נה, אין בו לא כאב, לא צער מעולם. המקום הזה פלאי הוא, וסודי הוא, וסודי הוא גם. שם בערב את גנב לי, ערטב לי באגם הקד שנחבט עבורו. אחר כך אשב על אבן ואשיר לך, אנגן פזמון. כל הלב אני בגנך מנסה למשוך את תשומת ליבך. כל הלב אני בגנך מנסה למשוך את תשומת ליבך. Thank you.
מתוקים שיחי התותים השמותים והדין ריחו של הדודבן טעמם של החמציצים עם השפיצים ישאר לי זמן שמי על הקר הרחש קבלי בניחות ומיד החוש כי טוב לי בעולם כוכבים יאירו ציפורים ישירו יזמרו שם תמשוך את תשומת ליבך כל הלב אני בגנך מנסה למשוך את תשומת ליבך לפעמים אקטוף לך פרח או ירח אולי ישבור את הקרח לא אני ואם הוא לא יעזור לי איזבלה יעזור לי מי לא מכיר את ידידייך אורייך לא ראיתי את פנייך מעולם אבל דמיוני אין גבולו ובצר לו יעבוד חינם כן למשוך את תשומת ליבך כל הלב אני בגנך מנסה למשוך את תשומת ליבך מה קורה לך? אנחנו באמצע שיר, מי אתה? מה עובר עליך? אני מהצנזורה. אבי גידי, אתה... אנחנו באמצע הופעה פה עכשיו, מה זה צנזורה? לא שמעת על קומנדו צנזורה? איי, בחייך, מה הולך פה? לא שמעתי קומנדו מס הכנסה. אנחנו בדיוק כמו קומנדו מס הכנסה, פושטים לכל מיני מקומות ללא כל הודעה מוקדמת, רק שאנחנו מצנזרים אותך בסוף, לא מנקנקים אותך כמו המנקנקים. איזה מקומות אתם פושטים? סליחה שאני לא... גילי, אנחנו פושטים על כל מיני מקומות שיש בהם הופעות, כמו מועדונים, אמפיתיאטרונים, תיאטרונים, חתונות. מה יש לך מצנזר בחתונות? זה בשביל האוכל, זה בסוף היום אנחנו נפגשים כל הכל. טוב, אני רק צריך לשאול כמה שאלות. אתה אדון קיטיקוף? נכון, קיטיקוף. שלמה איטוף פה, הוא גילח את השפם, לא זיהיתי אותו בכלל. גם המשוגע פה. זה נורמלי? זה נורמלי הדבר הזה? איך אתם סובלים את היצור הזה? איך, איך? בנסיעות איך אתם נוסעים איתו? בטח יש לו בודקה כזאת מאחורי האוטו. כמו של סוסים שיעשה שם... הלו, הלו! אל תעשה לבוא, תלך מפה חייבן לשדור חייבן. הלו, הלו. תכיר את האבו אלי שלך. רגע, אתה צנזורה, לא הוצאה לפועל. איתו יש לי ביזנס. מה עובר עליו? יש לי ביזנס ארוך איתו. בסדר, לא פה. טוב, גידגוף, אתה אומר מילים, מי זה הבחור שכזה עם הפיג'אמה פה שאמרת? אלון עולה ארצ'יק. אלון עולה ארצ'יק, למה להכניס ראש בריא למיטה חולה, למה? החבר'ה האלה אין להם גאווה לאומית בכלל, בכלל. טוב, גידגוף, יש לי מספר שאלות קטנות. אתה אומר מילים גסות בהופעה שלך? מה? מילים גסות? לא. כללות אקטואליות? מה זה כללות אקטואליות? אני יודע, דברים כמו שתסתם לך המסכה, אני יודע, שירתב לך הפילטר, שיגמרו לך סוללות באמצע החימי, דברים כאלה מאוד. לא אומר את זה. טוב מאוד, כי זה הומור פסה, אף אחד לא רוצה לשמוע על הדברים האלה יותר. זאת אומרת שאין לך אף כללה.
בהופעה, אף כללה. זה לא, אני לא יודע מה אתה חושב שזה פה, זה לא מופע של כללות או משהו. אפילו לא אינה אנדינה, כי זה מותר. אז תגיד כל מה שאתה רוצה, איפה שאתה רוצה, אינה אנדינה. אני אין לי את זה. אה, בסדר. אתה אומר מילים בשפות לועזיות בהופעה שלך? מה זה לועזיות? לא בעברית, אם מתפלקים החלפים עם מילים שאתה לא... דברים באנגלית כמו... כל הזופה בעברית, כולם פה מדברים עברית, זה ישראל, ישראל הטובה שלנו. כן, אבל לפעמים לא מתפלק לך מילים כמו go, come, pupil, school, דברים כאלה לא... מעט כמו... אומברלה, מסיצ'וסט, דברים כאלה... פן, פנסלות, פנסילבניה, דברים כאלה לא, אתה לא משתמש. אללה אכבר. אתה אומר אללה אכבר? לא, לא, בזמן האחרון פחות ופחות. חבל, כי זה מלהיב את הקהל, אתה אומר... אני אומר אוקיי לפעמים, אבל סתם, לא, לצחוק, אחורי הקלעים, לא... תכף, אני אגיד לכם, מותר להגיד אוקיי או אסור להגיד אוקיי. הכל רשום פה. אוקיי, אמרנו זה באלף, נכון? יש לנו פה אינטיפאדה, פאשה, אבינאטה, תכף, תכף, תכף. הרב פרץ, עוד רגע, עוד רגע. הנה, אוקיי, אוקיי. מותר לאמן לימר אוקיי, רק בתנאי שלא יאמר רק רקן. מה זה המילה הזאת פה? פרטיק, פרטיק, מה זה? פאק יו. לא, זה לא, זה לא. כל פעם שאתה רוצה להגיד אוקיי מה שאמרת, תגיד אוקיי נאנדינה, כי זה מותר. אתה מתפשט בהופעה שלך? מה קרה לכם? אתה לא מתפשט? מה, אתה השתגעת? הפסקת? היה לך את הקטע הנהדר הזה, שאתה באמצע השיר קורע את הדרגות ויורד לקהל הרום כמו במחזה מרער. אתה לא עושה את זה יותר? מה זה מחזה מרער? המחזה מרער, באנגלית, נו, אוויר, אוויר. כן, אתה לא אומר את זה, אה? חבל, חבל, זה היה קטע מאוד יפה, מאוד יפה. טוב, בדיחות על דוד לוי, אתה מספר ממש? לא, לא, זה בכלל לא ערב אגב של, אתה יודע, פוליטיקאים. אף בדיחה על דוד לוי? אפילו את זאת שהוא אמר לי שתו לקחת בגד ים כי יש כרטיסים לאגם הברדורים? זה אתה לא מספר? זה נראה לי חשוב. לא. כי זה גם מותר לספר את זה. אבל את זה בטח אתה כן מספר, אה? שישבו בלובי של המלון, וניגש אל דוד המלצר ושאל אותו מרטיני, הוא אמר לא, מר לוי. זה אתה לא... לא מכיר את זה, זה לא... זה בדיחה נהדרת ואסור לספר אותה, אבל לא יעזור לכאן. אה, אבל את זה תפסתי אותך על כאן. אה, מה כזה אומר? את זה שיצאו לטיול בנגב, והיה יום חם, מה זה חם? סגריר. אז אחד בא עם אמיה, אחד בא עם כובע טמבל, רק דוד בא עם דלת של אוטו. שאלו אותו למה, אז הוא אמר... אם יהיה חם אני אפתח את החלום. כן. אתה לא מספר את הבדיקה הזאת? לא, אני לא מספר את זה טוב. צריך לדעת לספר את הבדיקה הזאת. טוב. יש לך איזו בדיקה מדגמית שאתה מספר בהופעה? יש בדיקה שאני מספר, אבל לא בהופעה. אני יכול לספר לך אותה. בבקשה. תל אביב וירושלים יושבים באיזה מסעדה. ביפ, ביפ, ביפ. מסעדה כשרה, אין לך מה לעשות לי ביפ, אין שום בעיה, היא סגורה שישי שבת, זה לא ממש מסעדה... כן. אין, היא סגורה רוב השבוע, כל ה... פתוחה ביום שלישי לאיזה 20 דקות לניקיון וזה. זה לא ממש מסעדה, זה בית כנסת קטן. רפורמי, אבל... כן, בית כנסת. בית כנסת. ואיך שאומרים, הם שני חסידים קטנים שיושבים ליד המסעדה על שולחן מעץ דתי. אין לי בעיה עם המסעדה. אז מה הבעיה? יש לי בעיה עם התל אביבי שהזכרת בבדיחה שלך. איזה סוג של תל אביבי זה? סתם, לא משנה. בגידי, אל תהיה נאיבי. אולי זה איזה תל אביבי אחד ששמע את הבומבות הראשונות של הסקאדים וישר ברח? חס וחלילה, לא, לא, לא. זה תל אביבי פטריוט, הוא חונה ומסנדל את עצמו, הוא לא. אה, ככה. הוא רואה טיל, הוא רץ אליו, מחבק אותו ומתפוצץ איתו תוך כדי שירת הטיל, זה אי אפשר לתאר, זה באמת, הוא אוהב טילים, הוא ישן ברחובות כשיש הפצצה. בראבו, בראבו, בראבו. תל אביבי... הוא סטיקר, מה שנקרא. טוב מאוד, כי אחרת הייתי צריך לזרוק לך את התל אביבי מהבדיחה ו... זאת אומרת, אתה תזרוק לי את התל אביבי מה... איפה אתה היית, אפשר לדעת? מתי? כשנפלו הטילים? איזה טילים? ארוכים כאלה? מתחיל בסמך, נגמר בפ... כן, כן. מה השאלה? איפה היית? מתי? באותה תקופה. איזה תקופה? של המלחמה. איזה מלחמה? האחרונה שהייתה, the last one. תשמח, תשפנדו, אני לא נולדתי בארץ. איזה מתקופה? עם הקורדים, עם העיראקים. רגע, רגע, בגידי, אתה מטיל ספק ביושרי המקצועי, בגידי. אני הייתי כל התקופה, אבל כל התקופה, הייתי באזור א', י' ל' ת'.
אילת? ביפ. אילת? ביפ. אילת? ביפ, ביפ. מה אתה עושה לי ביפ? אסור להגיד אילת עכשיו, כי ישנת שם. ביפ. מה זאת אומרת, אסור להגיד עכשיו כלום? ביפ. מים? ביפ. תפוזים? ביפ. שקוליות? ביפ. גזר? אך, ביפ. חלב, מותר להגיד? חלף. איזה מילה מלוכלכת זו חלף. אל תהיה נאיבי. חלב, מגדלים פה ילדים על זה, מה יש תרסומת בטלוויזיה? מאיפה בא חלף? מה? מאיפה מגיע החלף לציבור? מהטבע, מאלוהים. מתנובה, נו, מה זה? לפני תנובה, מהפרה. מהפרה. נו. מאיפה של הפרה מגיע החלף לציבור? לא מתמצא. מאיזה אזור פורנוגרפי מגיע? לא, פורנו, לא יודע איפה הם. מאיפה? אני מכיר פרות רק שהם... מאיפה מגיע החלף? מהתחת. ביפ! חלף, לא שוקו, חלף, חלף! אבל גילי, תענה לי, תענה לי, מאיפה מגיע החלף לציבור? מאיפה? מה יש לה? למטה? יש לה? בנגולות. בנגול? שתי בנגולות. שמונה בנגולות. אייט בנגלות. כפר נופש קטן. מה עושה העגל, הפרוורט, הסוטה מין הזה, למטה עם הבנגולות? יונק, יונק. יונק. בוד... מה אתה רוצה שינק לאבא שלו? ביפ. בוא, בוא. והיא האימא? לא אכפת לה. ביי. הפרה הזאת. מה אתה רוצה שילך? מה אתה רוצה? להסתובב את הרומה לפני כל הרפת. היא פרה! היא פרה! מה אתה רוצה שתלבש חזייה? ארבע. אדוני, אני רוצה להציג את השיר הבא בלי הביפים שלך ובלי שתרשום משהו בפנקס, אפשר? בטח, בפנטומימה. זה לא ערב של פנטומימה, אין פה את ה... אבגידי, תנסה, אבגידי, תנסה. אני לא יודע, לא יודע לעשות. כל אחד יודע לעשות את זה, כל אחד. מה אני עושה עכשיו? ללה, משקפיים, מנקה תמו, נאורוה במשקפיים, ללה. סבא שלי היה שם את השיר הזה לסבתא שלו. אהבתי פעם נערה במשקפיים שראתה אותי קצת מטושטש ילדה כל כך יפה אבל שנתיים היא לא ראתה אותי ממש בגלל החלונות של הערב לא יצא לנו להיפגש היא הסתכלה עליי כמו מכלב את מבטה יצא רק לנחש עם משקפיים מה שלא עשינו צמודים בירידות בעליות אבל כמה שקרובים היינו תמיד היו בינינו זכוכיות אהבתי פעם נערה במשקפיים שראתה אותי קצת מטושטש ילדה כל כך יפה אבל שנתיים היא לא ראתה אותי ממש היא לא ראתה אותי כמעט שנתיים יום אחד היא קמה והלכה אמרה הייתי בלי המשקפיים והוא היה כל כך דומה לך עם משקפיים מה שלא עשינו צמודים בירידות בעליות אבל כמה שקרובים היינו תמיד היו בינינו זכוכיות ילדה כל כך יפה אבל שנתיים היא לא ראתה אותי ממש תודה
אתם יודעים, בא לי איזה... יש לי איזה רעיון כזה. חשבתי, אתה יודע, דווקא באווירה הזאת של... אתה יודע, בכל זאת, מופע האחרון, ואווירה של קומזיץ כזאת. אז חשבתי לעצמי, למה שבעצם... בוא נתחיל את זה אחרת. אני חשבתי שבעצם, באווירה שנוצרה, כן? למה שבעצם אני הגיע... מבוגרים, התבגרנו, כן? אני יכול לעמוד על שלי קצת. אני רוצה בעצם... מה אתה רוצה? אני רוצה לשיר. אני מבין שזה לא, כן? עידוב, למה אתה מפנה לי את הגב, עידוב? הם אני מבין, זה תחרות, אבל... חשבתי זה בנוי פה על חברות כל ההרכב הזה. חד פעמי. טוב, בסדר, מחשוב. בואו נמשיך הלאה. אני יכול להתגבר על משברים בחיים שלי. שמע, אני דווקא... לא, אני ביררתי פה עם מחר, והם דווקא... כן? נגד. תשמע משהו, יש לי רעיון נהדר בשבילך, בואו לא ניקח את זה חפיף. לא? בואו לא ניקח את זה לחוץ. להפך. בואו נלך על זה איזי, מה שנקרא. עוד מעט ההופעה תיגמר וכולם ילכו, ובשמחת השיר. אנחנו נשאר ו... אני רוצה לשיר עכשיו. עכשיו יש פה אנשים. אני חשבתי לשיר לאנשים האלה, אבל אני יכול לוותר על זה. שמע, חבוב, בוא נגיד אחרת. יש לך תקליט? מה אתה הולך? בבית יש לי המון תקליטים, מה השאלה? אתה חותר למשהו? אתה מתכוון למשהו? רוצה את הפעם תקליט? אני מנקה אותם לפעמים, כן? למה אתה מתכוון, גידי? השיחה הזאת רצה. תשמע משהו, תעשה בחינה אצל עידו ו... לא, בוא נענה. למה לא? אתה יודע מה, בסדר, נו, בסדר. זה יהיה קל. טוב. כן, אצלך בחינה קלה. תן לך צליל ואתה תחזור עליו, אוקיי? יש לי את זה. תן לי אותו. יש לי את זה. תן לי אותו. אני אתן לך אותו. בבקשה. חוכמה לך, יש גיטרה, אבל רגע, אני מגיע לזה. יש לי את זה. יש מה? דומינול, דומינול, דומינול פנור, דומינל, דובקר, דובסול, דובדיאז, קובוץ, שורו, לא. יש לי שאלה... רה חלק כזה, לא? רה חלק. בוא נשמע משהו אחר. יש לי שאלה עדינה. למה אתה רוצה לשיר? למה הוא מנגן? נעלם, פתאום. שמע, נגמרו הכיסאות וברבא נעלם, אז... אוקיי. תשאיר, אם זה מה שאתה רוצה. איזה שיר אתה רוצה לשיר? של אריאל זילבר. של אריאל. באיזה סולם אתה עושה את השיר? על הבמה, על הבמה. אני לא רוצה... זה לא מחזמר או משהו, במובן הזה. תודה רבה. יא. תודה. I love you, תל אביב. שאני אספור לך. סליחה? שאני אספור לך. למה, אתה חייב לי כסף או משהו? one, two, three, כן, למה לא? כמה שאתה רוצה. רק שאני יודע מתי אתה מפסיק. מקסימום עד ארבע. עד ארבע? יש לפעמים one and כזה, אבל אתה לא... אתה הולך עד הפור. טוב, מבחינתי זה שיגעון. טוב, אפשר טיפה להחליש את האורות, כי זה שיר רומנטי כזה, אני יודע. עוד טיפה אם אפשר להוריד את האורות, ככה להכניס את זה ל... עוד טיפי. עוד טיפה להחליש את האורות. כן, זה יפה. עוד טיפה. אתה יודע מה, תשאיר רק את הצהוב, זה עושה יפה. זהו, עוד טיפה, זהו. זה כזה זריחה כזה, אה? נכון? די, זה לא המצדה פה, בואו. לא, בסדר. אבל בכל זאת אני רוצה שקיעה. עוד טיפה אפשר? עוד טיפי. יופי, זהו. ככה הכי טוב לי. אוקיי, חכה. בוא, תתחיל את הספירה מדויק, אני רוצה שהביטה מסתדר פה. מה זה? הלו, מה זה? לא רואים את האצבעות, מה קורה? טוב, תדליק את האורות. תדליק את כל האורות. הכל. אתה יודע מה? את כל האורות וקבל את הצהוב הזה, זה סתם צבע. אפנה לראות, תמיד איתה, ארצה להיות, שומרת לי, היא אמונים, לא מתרוצה.
מתרוצצת בגנים וגם אני בין הבריות לא מתפתה לאחרות גלים עולים חולות נעים יפשט הרוח בעלים ובלילות ובלילות עולות עולות במנגינות וזרם דק קולה ותפילותיי לרוח נענות שקט עכשיו וכל אחד עסוק בעניינה אל הרופא הכי טוב במדינה בכדי לחשוף עד הסוף אך התמונה לא משתנה מילים מילים ואת משמעותן יבוא לו גל ישטוף אותן אבל אני כרוך אחריה היא מחכה לי בלילות ללכת שבי אחריה לשמוע את הציפורים שרות גלים עולים חולות נעים יפשט הרוח בעלים שלא אפנה לראות תמיד איתה ארצה להיות הם עזרו את ההורים הפריחו יונים במצעדי הפזמונים הם שרו לתתבי באישונים גדולים ובוערים שילבו קולות ולבבות כמו גשר על פני מים סוערים הם למדו את האמת ממי? מלדי ברוס מגינסברג ומן הכתובות הרכבות התחתיות הם שרו נתגבר במצעדי חירות ואהבה בשק שינה זוגי בצד הכביש למדו שוויון רעות וגם אהבה אחד אחד היו נספים מגודלי שיער ויחפים חולמים ביחד ואפים ילדי הירח ילדי הירח ילדי הירח ילדים בלבלה 30 גלולות וג'ון עובד עם אבא וג'יין יש ילדה בוודסטוק או בקנדה לנורמן יש חנות מזון טבעי מוצרי חלב נסע את קטי לאישה וישלם משכנתה כל חייו אחד אחד היו נספים בגודלי שיער ויחפים חולמים ביחד ואפים ילדי הירח ילדי הירח
מדלי, מדלי, כלום עוד לא קרה לי. במקום שלישי זה לא סוף העולם. אוי, מדלי, מדלי, כלום עוד לא קרה לי. במקום שלישי זה לא, ואבא לי ביורו, ואישה רבה חוב. חי, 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 מצב רוח טוב, מצב רוח טוב. מצב, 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 מצב רוח טוב. שקע פורני נולדתי באורבה, אבי היה לי רק כבר סיכור מציוני, מאז עד בגדד אמרו מוסרני, לכן אני סוס כאה ועצמני. מצב רוח טוב, מצב רוח טוב, מי שלא יצבע יקבל כדור בראש. מצב רוח אחד אלוהינו. רק שתי בדיחות, רק שתי בדיחות. תן להופיע, תן להזיע, תן לשמוח, תן לצרוח. הרדמתם את הקהל, בחייך, נו. הרמזורים נכבו בתל אביב. תנו להעיר את הקהל, נו. אחד אלוהינו. תשמע, בוא נה, בוא נה, רק שתי בדיחות. הומה וזה, איך הוא נהנה השיח בין השבעים. הומה וזה, הומה וזה. מושונו וישיש מזה וזה. בחייך, תן להופיע, תן להנוע, תן להנוע. נהייתם פרוורטים, חבר'ה, זה ייגמר באונס. יאללה, יאללה, החוצה, טוב עלי מחכה לכם, יאללה. אחד ראינו! חבר'ה, ראינו! זוכרים שאמרתי לכם לפני המלחמה לבוא לנגב, איזה הצלחה. באמצע המלחמה אנשים מצאו זמן לטייל בנגב, אני לא אשכח את זה. בתל אביב, בזמן המלחמה, עיר ללא הפסקה, כל שעה בום. אני פוגש את הג'ינג'ים העירייה, אני אומר לו, מה קרה לעיר? שממה דזרט, העיר מתה. הוא אומר לי, זובין מתה! בוא לך על התרבות, תראה אייזיק שטרן מנגן על כינור ובוכה. למה אתה בוכה אייזיק? אני שואל אותו. אני יחידי כאן בלי מסכה. פתאום אני רואה חיים טופול. חיים כסן, אחתוביה, מה אתה עושה כאן? באתי לעשר דקות מניו יורק, אני כבר חוזר, אני הרי סחבק שלכם, והבאתי איתי את הסקסולוגית רות וסטהיימר. אני רואה ליד הנעל, בכניסה לסרוך, הסקסולוגית רות וסטהיימר. טוב, היא עמדה קצת על צבאות. רותי, לא ראיתי אותך, עוד רגע הייתי דורך עלייך, לא היה סקס בעולם. אז היא מסתכלת עליי, אומרת לי, you can do it with the mask and with the scud. תעשו את זה עם ירקות, תן לה גמבה בסמבה. אני אישה קטנה קטנה, יש לי פלפלת. אוי, זה רות וסטהיימר, פליטה יהודיה גאה, מה זה פליטה, שביכה. ימים גדולים אומרים עלינו, ואם עולים חדשים מכל העולם, אנחנו ניישב אותם עד קצה גבול האופק. ואם האמריקאים יגידו מילה, אנחנו מחסלים אותם. ואנחנו נותנים להם הכל, בסוף הם יורקים עלינו, הגויים העמלקים עוברי ישראל. אוי, פשוט החגים האלה הרסו לי את הבריאות, זה אי אפשר להאמין, זה אני לא יודע, סוכות, ראש השנה, יום כיפור, אני לא יודע, אני צריך לצום, לרוץ עם דגל, אני כבר לא יודע, אני להחליק נרות או להכניס לולב, אני כבר לא יודע מי אני. לא, אני מתחיל להתחיל להתחיל. מה הערב? מברכים על התפוח, תוקעים את האתרוג? מה קורה הערב? לא, כמה ארוחות אני אכלתי, זה כבר שבועיים, אין לי יציאת מצרים, זה אי אפשר לתאר את זה. וכמה עיתונים אני קראתי, כנסתי, העיתונים האלה, אני לא יודע כבר מה אני קורא. מה אתי אנקרי אמרה לגנבת שלה בגיל שלוש, כשאסי דיין תפס את משה דיין על חם עם פנינה רוזנבלום, שרוצה את המיליון דולר של אופרה חזה, שפתחה שולחן עם אהרוני, שאכלו דג לוקוס במוקוס, במדור של ציפורה שגמרה מאחורה. למה לא מוציאים את החודש של החגים מלוח השנה? לא מבין את זה. יבוטל ספטמבר השחור. איך, אלוהים. אוקיי, יאסה, בואו נרגע, בואו נרגיע את הטורים. שלושה קורדים יושבים על הכור בדימונה, אוכלים קורבה. זה קורדים, מה אפשר לצפות בו? אומר הקורדי הראשון במלחמה האחרונה, אשתי השמינה, זה ממוטה, דינוזאור, כמה הקורסה, כמה איתה. אומר העיראקי השני, הגרוזיני השני, הרומני הגנב, הפולני הקמצן, הפרסי הקמצן. איך הפרסי הגיע לפה? אין בדיחה אחת שלא נדחף הפרסי הזה. למה פרסים לא משחקים אחבואים? למה מי יחפש אותם? לא באמת, את הגרוזינים אני דווקא מבין, לגרוזינים לא היו תנאים, בגרוזיה אין כבישים, זה הכל שבילים הרי. הפרסים, מה אני אעשה? 20 פעם סיפרתי את זה, הם אוהבים את הבדיחה הזו, מה אני אעשה? מה אתה רוצה? איך? הלו, לא היינו. הקיצר, הרומני בא הביתה רוצה לתפוס את אשתו על חם, את אחותו על קר, את שתיהן על הקרית עם המאהב.
אומר, הוא בא הביתה, הוא אומר, מה את עושה לי, הבוגדת? מסתכלת עליו אשתו, אומרת לו, מי מכיר אותך בכלל? הוא מסתכל, הוא רואה, זה לא הדירה שלו. הוא גם נזכר שהוא לא נשוי, אז הוא יוצא מהבדיחה. לא, באתלית אין תחנה. בסיכרון עולים לרכבת יהודי, נוצרי והקורדי השני. אז הנה מצאנו אותו גידי! אומר הקורדי השני, זה נקרא שמנה, אשתי כמה, אנחנו יורדים קומה. אומר המרוקאי השלישי, האמריקאי השלישי, האמריקאי מהצי השישי, מהשי הציצי. אומר המרוקאי לאיש מהגה, תגיד, זרקו, גז עצבים או אני סתם עצבני? אז אומר לו הסקוטי, היקה, הזה, אמך זונה, אחותך צולת, אשתך אוכלת. זה משפחה הרוסה, לא זוכר איך זה נגמר שלה. מה קורה לך, תגיד לי? מה אתה משוגע? מה זה? מה הקשר? מה הקשר? אני יודע מה הקשר, כל דבר חייב להיות קשר. מה הוא אומר? אני יודע מה, כל דבר חייב להיות לו קשר! מה הקשר שלנו לעזה? אין קשר, זה כל היופי, תבין את זה! רוצים להחזיר את עזה, הבוגדים השמאלנים, הבשישים, רוב הרדה, הפנסיונר החביב, תראו אותו, חיים משה של הבולגרים, רוב הרדה, תשים את זה, תן לו, תן לו. צאו, צאו החוצה, לסתום את המוח, לסמוך בכוח, לרקוד להסיע, והמשיח יגיע. מצב רוח טוב, מצב רוח טוב, מצב רוח טוב,